רפאלי, מה אתה עושה, ממוש? אתה הולך לישון? מה אתה עושה בסל הכביסה? מה אתה עושה? אני לא הבנתי. רפאלי, מה אתה עושה? מה אתה עושה בתוך הסל כביסה? מה אתה עושה פה? בתופים, במחולות? כן? מה רפאלי? פוש פוש! בום בום בום! מה אתה אומר, רפאל? אני אקח אותך לישון? אתה רוצה לישון? כיף לך? רפאלי נהנה? רפאלי מוציא אנרגיה? עם סל כביסה? אוי! נזיר אותו! אופה! אני מקחית שמרי על השולה. דורס אותך? היי? טוב, תתרחק מהשולחן, שלא יפלו עליך דברים, אמי.